הגנה של החיים, אחי. זה דפוק, שיבשנו את המכונה לך. המכונה השתמשה. איך תעשה סתם ככה עם היד? לא, אין. אין, זה שתבש. איך תגיד עכשיו? זה את הצורה, אתה לא מבין. כן, נשים עוד אסימון. לא, תגיד לו, שמתי אסימון ויוצא לי. קודם שמתי אסימון אחד, כנראה שזה מטומטם שם אסימון. הנה, יש פה עוד אסימון. אז שים. איפה? שים פה, נו. תן סטארט. יאללה. לא, עוד שים אותם, נו, סתם בשביל הקטע. לא, אתה לא עושה נורמלי, כן, הנה, יופי, זה רץ. נטע שקרה כאן למעלה. יואו, אנחנו באלופים. תסריד אותי. זהו, תמיד כדורים, זהו. תסריד אותי. זהו, שני כדורים. למה? אחי תגיד לי משהו ואני אגיד לך סבבה, אבל תגיד לי